שלום לכולם, שמי עודד נצר, אני מדריך פעילות גופנית לגיל השלישי, הרביעי והחמישי ברעננה, הרצליה והאזור, כולל התעמלות במים, ואני מזמין אתכם לשיעור ביתי של פעילות גופנית לגיל השלישי, ותצטרכו לזה כדור או כדור טניס או כל כדור אחר, מקלות, מקל אחד, מזרון וכיסא. ואנחנו נעשה משך האימון יהיה בערך 20 דקות, אפשר גם להאריך אותו, אם כל תרגיל תעשו יותר זמן, ותוכלו לעשות אותו בבית עד לימים הבאים, שסוף סוף נוכל לחזור לשגרה הברוכה של עבודה במדשאות, בסטודיואים, באולמות, בחדרי הכושר וכן הלאה. עדיין יהיה פה הרבה מאוד פעילות מגוונת, מעניינת, שאפשר להשתמש בה, בזמנכם הפנוי גם כן. בואו נתחיל, אנחנו עם הכדור טניס, ואנחנו נעשה בערך 4-5 דקות תנועתיות של המפרקים. נתחיל מלמטה. אנחנו כל פעם, אנחנו עושים תנועה בכף הרגל, והכדור פשוט קצת נזרוק אותו מיד ליד. חשוב לי להגיד שאם אתם עם בעיות שיווי משקל, תעשו את כל התרגילים האלה שלידכם יש כיסא, או כשאתם ליד קיר, או ליד שולחן, או ליד בן זוג שתומך בכם. יופי, מכאן נרים ברכיים ונעביר את הכדור מתחת לירך, תנועה במפרק הירך וקצת בברך. יופי, ניקח את הכדור הצידה וכל פעם נכפוף את הברך והתנועה היא הצידה. יש פה תנועה צידית במפרק הירך, הירך עושה סיבוב החוצה. יופי, ועכשיו ניגע עם הכדור מבפנים, זה גם סוג של תנועה של הירך. הירך גם כן מסתובבת החוצה. יופי, מצוין. מכאן נכפוף כל פעם ברך, התנועה תהיה במפרק הירך, ונעביר את הכדור מאחורי הגב. כן, גם לכיוון השני, לשני הכיוונים. יופי, מצוין. נעשה תנועות של פתח וסגור ברגליים, תנועה במפרק הירך. ותראו מה שאני עושה, אני פעם זורק את הכדור ביד ימין, פעם ביד שמאל. הופה, הופה. ימין, שמאל. אפשר גם לזרוק אותו ישר, להיזהר. הופה, נפל לפי. בכלל אם הכדור נופל, לא לעשות תנועות מהירות מדי. יופי, מספיק. נניח את רגל ימין קדימה, נחזיק את הכדור ביד שמאל, ובעדינות נתכופף וננסה לגעת ברצפה, ונעלה למעלה. עוד פעם אחת לגעת ברצפה, ונעלה ונחליף רגליים. רגל שמאל קדימה, אותו רעיון, כדור ברצפה, ועלינו, ברצפה, ועלינו. יופי, בואו נעשה קצת עוד תנועתיות במותניים. הכדור ביד ימין, אני פונה שמאלה, הכדור פונה כמה שיותר אחורה, ועכשיו הכדור ביד שמאל, ופונים ימינה. פיתול, מסתכלים אחורה ורואים את העקב. אני מזכיר לכם, אם אתם סובלים מאוד שיווי משקל, תהיו ליד כיסא, כך שכל התנועות האלה תוכלו תמיד להישאר במידת הצורך. יופי, ונסיים סיבוב כתף. כל פעם הכדור עובר מיד ליד, פעם מיד ימין עם הכדור, פעם מיד שמאל עם הכדור. כן, ונפתח ונחליף פעם ביד שמאל, פעם ביד ימין, נכפוף, נייצר תנועה במפרק הכתף, והשכמות גם הן משתתפות. נדבקות. כל פעם שהכדור הולך אחורה, השכמות נדבקות. השרירים בין השכמות משתתפים. יופי, מצוין. בואו נעשה קצת עדכון של שיווי משקל. שוב, תוכלו להשתמש בכיסא לידכם, אם יש צורך. עכשיו. נשים את הכיסא במידת הצורך. ואני עומד על רגל שמאל, מחזיק את עצמי, וקצת זורק את הכדור מיד ליד, ואם יהיה צורך אני יכול לשים את היד, אוקיי, ונחליף, נעמוד על רגל ימין, את הכדור קצת מיד ליד, ומספיק. יופי. אז אנחנו עכשיו יכולים לעבור לחלק העיקרי שלנו, וזה
קצת תגלה חיזוקים בכיסא, נניח את הכדור בצד, ויש לנו פה מקבץ של 5-6 תרגילים. אם תרצו תעשו 2 סבבים שלהם, פה נציג רק סבב אחד. אנחנו יושבים וקמים, ולא כשנקום נרים גם את העקבים. הרמה של העקבים מפעילה עוד שרירים. עכשיו תשימו לב גם, כשאני יורד, אני מרים את אצבעות הרגליים. כשאני עולה אני מרים את העקבים, אני יוצר הרבה יותר תנועה בכף הרגל. כן. עוד כמה פעמים, כל תרגיל אנחנו עושים בערך חצי דקה עד דקה. ויהיה קצת לעייפות. יופי. מספיק. מצוין. התרגיל השני שלנו, אנחנו שמים את הידיים בקדמת המושב, ושולחים את הישבן קדימה עד שהוא ממש מתנתק קצת מהמושב, ומכאן אני קצת מכופף ומיישר מרפקים. ואם אני מודף, אני פשוט לאט לאט חוזר. אוקיי, נמשיך עוד כמה חזרות, נראה לכם את זה גם מהצד. לכפוף וליישר, אם אפשר גם להרים את הישבן, ויהיה ממש טוב, אז גם השרירים של הישבן יעבדו יותר, וגם של הגב. עוד כמה חזרות אחרונות. ולאט לאט נחזור לשבת. ונשחרר. יופי, יופי. אנחנו נעשה עוד תרגיל אחד מהמשפחה הזאת. שימו לב, אני אשים את שתי ידיים על המושב, רגל ימין תהיה קדימה, ואני אעשה שכיבת צמיחה. אבל בסוף השכיבת צמיחה אני אעמוד, יהיה לי גם שיווי משקל. אז אנחנו שכיבת צמיחה, ונעמדים מתייצבים. שכיבת צמיחה, ונעמדים. נחליף, רגל ימין, וחוזרים. גם תרגיל טוב שמלמד אותנו לבלום את הנפילה, לא לקרוס על הסנטר ועל המצח. אחד, מספיק, יופי. אנחנו עוברים לעוד כמה תרגילים מאוד מאוד חשובים, גם של שיווי משקל. שוב אני מזכיר לכם שאפשר להיעזר ולהתמך בכיסא. אני שם את יד שמאל על המשענת ואת רגל ימין למעלה. ועכשיו אני מרים את העקב של רגל שמאל. מחזקים את כף הרגל, תמיד אפשר להתמך. יופי, ואם זה קל לכם אפשר לפתוח ידיים ולחזור. יופי, מספיק, ואנחנו מחליפים, נעביר את הכיסא לצד ימין, יד ימין תומכת, רגל שמאל על המושב, ואנחנו מתחילים להרים את העקב, אני חושב שאתם רואים אותו, את העקב שעולה למעלה. שיווי משקל, וכל פעם אפשר בעדינות שתי ידיים למעלה, או רק אחת, יד שמאל, כדי שיד ימין תוכל לעזור לנו להתמך. לא לשכוח, לא למהר. כן, עוד כמה חזרות. נרגיש את העייפות קצת בשריר. ומספיק. בראבו. ננער קצת את הרגליים. נשחרר אותן. יופי. ויש לנו עוד שני תרגילים נחמדים מאוד. תרגיל אחד יהיה קצת יותר קופצני. נשים את שתי ידיים על המשענת, ובקפיצה קטנה נכפוף, ובקפיצה שנייה נתיישר. הופה. כוח ברגליים, בידיים, הופה. כן, עוד 4, עוד 3, עוד 2, אחרון. וקצת ללכת, לשחרר. עכשיו התרגיל שאני מציג לכם הוא תרגיל ברמה גבוהה, אז מי שמרגיש שהוא גדול עליו לא יעשה את התרגיל. בכל מקרה, תמיד להיות עם היד ליד כיסא. שימו לב מה שאני עושה, אני שם את רגל ימין ישרה, ואני צריך שיהיה לי איזושהי תמיכה ביד שמאל, ומכאן אני קצת מכופף ומיישר את רגל שמאל.
אז העומס הוא על רגל שמאל ויש לי גם גמישות ברגל ימין. ברמה גבוהה מאוד, זה לגעת עם יד שמאל ברצפה. אבל אפשר גם קצת לרדת, רק קצת, ונרים את האצבעות למעלה, נמתח את עצמנו קצת, ונעבור לצד השני. עכשיו שנעשה את הצד השני, אני מזכיר לכם, לשים כיסא בצד ימין, או קיר או משהו, להיות ליד קיר או שולחן או בן זוג. רגל שמאל, ואנחנו מתחילים לעשות את הכפיפות ברגל ימין. קצת פנימה שתוכלו לראות יותר טוב, ולאט לאט אולי גם לגעת עם יד ימין ברגל ימין, לא ממהרים, מעמיסים על רגל ימין, ומספיק לאט לאט לחזור. בראבו, יופי, טוב מאוד. אנחנו סיימנו את פרק הכיסא, אנחנו עוברים לפרק המקלות. אנחנו נעשה אירוביקה, קצת תנועה שמעלה דופק עם המקל, אבל אנחנו נשתמש פה ונניח אותו על הכיסא בצורה הזאת. בצורה הזאת הוא יהיה לנו מעין משוכה. ומפה אנחנו נעשה תרגילים קצת שמעלים את הדופק. אנחנו נעבוד בערך 4-5 דקות. בזהירות אנחנו עוברים מצד אחד של המקל, שים לב לרגל האחורית, אותה אנחנו לא רואים. תמיד תתחילו עם הרגל הגבוהה ואחר כך עם הנמוכה. לצורך העניין עכשיו עם רגל שמאל, עכשיו עם ימין, ובחזרה עם רגל ימין ואחר כך עם שמאל. עוד קצת, עוד כמה פעמים. יופי, זה תרגיל ראשון. תרגיל שני, אנחנו מהצד נעבור, ושוב להיזהר. ואם הולך טוב, מגבירים קצב, קצת מעלים יותר את הדופק, ואנחנו נוסיף אחרי כל פעם, אני נוגע ברצפה, עולה לאט לאט. 1, 2, 3, עולה לאט. 1, 2, 3, עולה לאט. תמשיכו עוד קצת, עוד כמה פעמים לבד, תמשיכו עוד. להמשיך. מצוין, אנחנו עוברים לתרגיל הבא שלנו מתרגילי המקל. אני עובר, אבל הרגל הפנויה עכשיו באוויר. אחת ובאוויר. היא לא נוגעת ברצפה. להיזהר, שיווי משקל. גו. עוד. יופי. מצוין. רצים קצת מאחורי המקל. עכשיו תראו מה שאתם עושים, אתם רצים קרוב, נעצרים, עוברים בהליכה. ומסתובבים. רצים, מתקרבים, עוברים בהליכה ועוברים מעל. עוד פעם. רצים, עוצרים, הרגל הגבוהה קודם, נמוכה אחר כך. רצים, מצוין עוד כמה פעמים, להמשיך. לבד, להמשיך עוד קצת. יופי, מצוין. ואנחנו עכשיו לסיום, אנחנו נעשה תרגילים רק עם המקל, בלי הכיסא, ובזאת נסיים. הנה המקל, תראו מה שאני עושה, אני הולך קדימה, ועכשיו אני הולך אחורה בצד השני של המקל. אם אני מרגיש ביטחון, אני קצת מתחיל לרוץ. רק צריך להרגיש איפה המקל, לדעת איפה המקל שלנו. נעשה את זה בכיוון השני. ובחזרה. עוד קצת. יופי. מצוין. ותרגילים אחרונים שלנו של אירוביקה עם המקל. מה שאנחנו עושים, אנחנו עוברים קדימה בזהירות אחורה, להיזהר עם האחורה, הופה, ובחזרה, הופה,
שים לב שאתם לא דורכים על המקל, שהמקל גם יהיה על איזשהו מזרון אולי. בכל מקרה להרים את הרגליים. יופי. ומספיק. יופי, קצת נוריד את הדופק, נלך קצת במקום. יופי, ואנחנו נסיים בכמה תרגילי מתיחות. אנחנו נעשה את התרגילי מתיחות האלה בעמידה, כשהכיסא לידינו ואנחנו יכולים להיעזר בו. אז אנחנו עושים הקשתה, יד אחת, הקשתה, יד שנייה, הנה. יופי, כפיפה בצוואר. הקשתה בצוואר, תנועה בעדינות. רוטציה לצד שמאל. אפשר להיעזר ביד ימין, לתת עוד דחיפה כזאת עם מעין הליכה לספר, או לשיננית, צד שני. יופי, נעבור לשרירים של השכמות, ניקח את שתי ידיים קדימה, שרירים בין השכמות נמתחים. זה אזור שהוא מאוד מאוד לא תנועתי בדרך כלל בפתיחה של החזה. עכשיו הם מתקרבים, שוב הם מתרחקים, מתקרבים, נחזור בחזרה, נעשה קצת תנועות של הרמה של הכתפיים, נעשה מי שיוצר את התנועה, זה השרירים של השכמות. השכמות עולות, הן מושכות איתן את הכתף. יופי, קצת מחיאות כפיים, נדביק את הידיים, ועכשיו ניקח את שתי הידיים וננסה להרים אותן כמה שיותר למעלה, לא למהר, לא למהר. עוד קצת. נעלה לאט לאט. יופי, נעשה רוטציה לצד שמאל. אופניים ורוטציה לצד ימין. יופי, ניגע ברצפה בעדינות, נגיל גב, גת, נשאר קצת, ניתן לשאיר הגב להימתח, אולי גם כל כף היד, לאט לאט, לא ממהרים, לא רוצים סחרחורות, לא רוצים נפילות לחץ דם. ואנחנו לקראת הסיום, נניח את היד, נרים את רגל ימין, קצת סובי קרסול, נרים את הברך, נפתח את שרירי הישבן ועקב לישבן, ונשב לשתות קפה, נרגיש את המתיחה פה בירך, החיצונית. יופי, צד שני, נרים את רגל שמאל, נסו את הקרסול, ננסה להישאר עם גב ישר, ונשב לשתות כוס קפה. אגב, אם אתם מרגישים ביטחון, אפשר קצת לוותר על היד, ונביא את העקב לישבן. כמה שיותר נמשוך את העקב כלפי מעלה, יש את הפתיחה בארבע ראשי השריר הקדמי של הירך, עם גב ישר. נחזור, נניח את שתי הידיים על המושב, ונעשה פיסוק גדול, נמתח את השרירים של הירכיים. אם נוח לכם אפשר גם לגעת עם יד אחת ברצפה, או יד שנייה, או אולי אפילו שתי ידיים, אבל ברכיים ישרות. ונעלה לאט לאט. תרגילים אחרונים, נניח את יד ימין על המושב, על המשענת, סליחה. נניח את רגל ימין על המושב וניישר את רגל ימין. יש את המתיחה פה באמסטרינגס, ובעדינות כל פעם נרים את היד עם הנשיפה, ננסה לגעת. כמה שאפשר, כאב כאן נחליף. נחזיק את הכיסא ביד ימין, נניח את רגל שמאל למעלה,
נשאר את רגל שמאל, יש לנו תמיכה, יד שמאל כלפי מעלה, שני שאיפה, מנסים לגעת ולחזור. אם הכאב קל זה טוב, כי הגוף לומד להתגבר על הכאב. אם הכאב הוא קשה מדי, אנחנו פשוט נעצור את התנועה ולא נוכל להתקדם. אז תנסו להיות במקומות שכואב קצת, ומשם לפרוץ את טווחי התנועה ולהגדיל אותם קצת. ומספיק. קחו הרבה אוויר מהאף. מהפה, עוד מהאף. ואם אתם רוצים, אפשר לסתכל את הרגליים, את ימין, וככה לאתגר את עצמנו בשיווי משקל. תמיד יהיה לנו פה יד, ולהחליף רגל שמאל, הרבה אוויר. זהו זה, סיימנו אימון מאוד נחמד שעובד גם על כוח, גם על שיווי משקל, גם על אירוביקה, טווחי תנועה, ומקווה שזה עזר לכם, שנתראה בימים הקרובים כבר במקומות הרגילים שלנו. להתראות, שמרו על עצמכם.